היום עבר עליי, זה קצת יותר מדי. פתחי לי את הדלת. לפחות היית פותחת לי דלתות, מכינה לי אוכל, היית עושה משהו עם עצמך. ילדה טובה. היי, למה ככה? דווקא שהחלטתי להביא לך אוכל, שלא תגידי שלא דואגים לך בבית הזה. אני אומר לך, אחי, אין מה לחפש בארץ, צריך לעבור לארצות הברית. איזה מין פטריוט אתה? מה זה הדיבור הזה? שומע? אני את שלי עשיתי. 5 שנים נתתי למדינה. וזה מאוד עניין מה שנקרא. וואלה, אני אומר לך, אין על המדינה הזאת. ארצות הברית זה לכל המסוגלים. בוא'נה אחי, נפל לו ענק. עזוב אחי, הוא כבר נוסע. יאללה בוא! יאללה בוא כבר, בוא! שמע, אתה גנוב אחי. כבר היינו מאתרים אותו עם התעודות שלו בארנק. הסתכלתי בפנים, יש לו שם רק כרטיס אדי ובוכטה של שטרות. וואלה, לא הזיקו לנו כמה מזומנים עכשיו. תגיד לי, אתה דפוק? אולי צריך את זה לתרופות או משהו? נו מה, הוא לא שומע? שמע אחי, הוא גר מה זה רחוק. הנה הוא עוצר. מה זה? פה הוא גר? טוב, יאללה, בוא נלך לעשות מצווה. עזוב אחי, אני עייף, אני נשאר באוטו. 2 דקות אני בא.